היי חברים, היום אני הולכת לשתף איתכם כלי, דרך מעניינת להגיע למקבלי ההחלטות שלכם, אנשי המפתח שלכם, הם יכולים להיות משקיעים, הם יכולים להיות מנהלים בכירים, CEO של חברות בארץ ובחול. כולם יודעים שהדרך הכי טובה ושבדרך כלל מנפיקה הכי הרבה תוצאות היא דרך קשר אישי. בתוך הקשר האישי יש גם בעצם אפשרות להגיע לאנשים דרך קשרים שאנחנו מכירים מכל מיני מעגלים שאנחנו חברים בהם. אז כולנו חברים במה שאני קוראת להם מעגלי כוח. מעגלי כוח יכולים להיות מעגלים חברתיים של אנשים שהכרנו מזמן, מעבודה קודמת, מהצבא, אולי מהגן של הילדים, קבוצת וואטסאפ של ההורים של הגן של הילדים, קבוצה שקשורה לקהילה, למקום בו אנחנו גרים, קבוצת פייסבוק של העיר שלנו, עבודות קודמות, MBA, you name it. בדרך כלל יש קבוצות פייסבוק או קבוצות וואטסאפ או אתרים סגורים או קבוצות טלגרם. אנחנו חברים בכל מיני מעגלים כאלה, קבוצות ריצה אפילו. איך אנחנו ממנפים אותם? והיום קיבלתי שאלה כזאת, העברתי הדרכה בג'ולט, ואחד הסטודנטים בעצם אמר, תקשיב, יש באמת קבוצה כזאת שאני חבר בה, יש שם אנשים שהיו קשורים לעולם העסקי שלי, עבר קצת זמן, אני לא יודע מה הם עושים היום, האם הם רלוונטיים לי, איך אני מגלה ומבין מה אנשים בקבוצה שלי עושים, וזו שאלה סופר חשובה, כי בעצם ברגע שאנחנו מבינים מה אנשים עושים, אנחנו יודעים כמובן למי לפנות, יש סיכוי גדול שאנשים שאנחנו איתם באותה קהילה, באותה קבוצה, ירצו לעזור לנו, וזה באמת ערוץ מצוין בשביל להגיע לאותם אנשי מפתח. אז מה עושים? לא תמיד יודעים מה כולם עושים בקבוצה, אז יש כמה דרכים שאני יכולה להמליץ לכם. הדרך הראשונה היא פשוט לכתוב הודעה. זה לא מקובל בכל קבוצה, אבל לפעמים זה כן מקובל, או שאתם יכולים להפוך את זה למקובל אם נעים לכם. ולכתוב, היי, אני כך וכך, אני באמת מחפש קשר לבן אדם בחברה כזאת או אחרת, יש כאן מישהו שיכול לעזור לי, זה יכול לפתוח דלתות. דבר שני, דרך טובה היא פשוט לדבר עם מנהל הקבוצה או בן אדם שהוא כזה הפופולרי שם, שסביר שהוא מכיר את כולם, תמיד יש את האנשים האלה, ולשאול את אותו בן אדם, גבר או אישה, באופן אישי, תראה, אני מחפש קשר לזה ולזה. מי נמצא בקבוצה? תנו לי איזושהי סקירה של האנשים ולמי כדאי לי לפנות ואז לפנות אליהם. דרך נוספת היא באמת לבקש מאותו בן אדם או לייצר בקשה שאנשים יציגו עכשיו את עצמם, אם זה הצגה של מה הם עושים היום, או איזושהי שאלה אחרת ככה לייצר מצוג של אנגייג'מנט בין האנשים, וככה תוכלו ללמוד עליהם את מה שאתם רוצים ללמוד, או שאתם תציגו את אותה שאלה וככה בקשה מכולם להעלות את הנושא הזה. דרך נוספת היא פשוט לבדוק בלינקדאין, אם יש לכם את השם המלא של האנשים, לעשות עליהם גוגל קטן, להסתכל בלינקדאין, לראות מה הם עושים, ואז אחרי שהבנו וזיהינו ככה אנשים שיכולים כנראה לסייע לנו, פונים אליהם, ואז מה עושים? פונים, יוצרים הודעה אישית, מבקשים ליצור איזושהי שיחה, מתחילים באיזשהו small talk כזה נעים על הנושא המחנה המשותף, הנושא שככה קשור אלינו, ובאמת מציגים את הסוגיה, הסיבה לשמה יצרתם קשר מלכתחילה. טוב, זה הטיפ שלי אליכם היום. אני כן מזמינה אתכם, יש כאן לינק ליד הסרטון הזה, להוריד הדרכה שקשורה דווקא לשלב הסמולטוק. זה באמת הדרכה שמדברת גם על איזה שאלות לשאול בסמולטוק ואיך לנהל סמולטוק, נכון? אז הלינק נמצא ממש ליד הסרטון הזה. מקווה שקיבלתם מספיק ערך ואתם ממשיכים בפעילות יצירת הקשרים שלכם והפיתוח העסקי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.